כן, תודה רבה. אז קודם כל אני מבקש להתייחס לכמה דברים שנאמרו ולדחות מכל וכל את הקשר שקושרים פה בין התיישבות וציונות וערכי יסוד שאנחנו כמובן לאורם כולנו הולכים לבין המשטר של התכנון גם בביתים וגם בתחומים אחרים. בהחלט אנחנו חושבים שצריך להשקיע משאבי מדינה לתמיכה בהתיישבות בפריפריה, אין על זה מחלוקת, אין כאן רבים להשקיע בחקלאות בתמיכה, אבל התמיכות צריכות להיות תמיכות ישירות ויעילות, וזה הכיוון שהמשרד הולך אליו, ואנחנו חושבים שזה כיוון הכרחי. לא ייתכן שאנחנו 60-70 שנה אחרי שמצאו את הפטנט של התיישבות באמצעות מכסות, שעדיין זה הפתרון, ומנסים להמשיך ולהחיות אותו בכוח. עם כל הכבוד, אני אומר את זה באמת בזהירות ובהערכה, ואני עצמי נכד של מגדל ביצים, זה אלבון לתושבי הצפון, זה שהאמירה שהדבר היחיד שהם יכולים לעשות, וזה מה שישאיר את הצעירים, זה רק גידול תרנגולות וביצים. כמו שאמר קודם מר יפרח שדיבר, שצריך לתמוך בכל יוזמה כלכלית, ולא רק במפעלים של הלולים. התמיכה הזו, התכנון הוא לא יעיל, הוא יקר לצרכנים, הוא לא תברואתי, וההפך מביטחון מזון. מה, התכנון? מה הקשר בין תכנון לתברואה? מה הקשר בין תכנון? אתה ביקרת בצפון, היית בלולים. מה הקשר בין תכנון לתברואה? אין קשר. אני חשבתי שפורום קהלת לא הרגש... בחייו הוא לא היה בלולים בצפון. לא הרגש אתכם ומקובל עליכם. קהלת? אני מופתע מהתקופות. קפיטליזם חזירי בזמנו שמעון פרס הגדיר, מקבל צבע חיוור ליד קהלת. תקרא מה שמבקרת המדינה אמרה על קהלת. אני מופתע מהתגובות שלכם, מרגי. תקרא מה שמבקרת המדינה כתבה על קהלת. יושב ראש, אחת לא נתנו לך לדבר. לא, אני הבנתי, אני רק איזה... מוטי, אתה תקרא את מה שמבקר המדינה יגיד על המפלול? תשלים. לא, לא הרבה, לא הרבה. יש לך דקה לסיים, דקה. בקצרה ממרד. דקה, אל תגיד לי בקצרה. קהלת, זה לא מסע ומתן. יש לך דקה. בבקשה. אמרו כאן קודם שחקלאים לא רוצים תמיכה כספית ורוצים לעבוד, וזה נכון, וצריך לומר את האמת, שהמגדלים היום מקבלים סבסוד, לא רק דרך חוק הגליל שזה ממש כסף, אלא גם סבסוד דרך ההגנה של התכנון. חלק מהמגדלים. תנו לו לסיים, למה אתם מפרים? רק שזהו סבסוד עקיף, זה סבסוד עקיף שהוא רגרסיבי, כלומר על חשבון השכבות החלשות, דווקא השכבות שעבורן ביצה יקרה, זה משהו שהוא משמעותי לכיס. לכן במקום התמיכה... איך אתה מבטיח שהביצים לא יתפקו? רגע, אורי, את מפריעה לי, זה כולה דקה ואת מפריעה לי בדקה. זה נהיה ברוטו הדקה, כן, תמשיך. לכן צריך תמיכה ישירה שהיא גם מתאים לעבודה ולתוצרת, אבל גם מוכוונת מטרה והיא שקופה והיא מדידה. לכן, וכאן אני מסיים, צריך קודם כל בשלב הראשון באמת להגדיל את המכסות כמו שמוצע, והדבר הנכון ביותר, הדבר הנכון ביותר לבטל לחלוטין בתקנות האלה את המכסות ללולי מעוף, ולאפשר גידול חופשי בלולי מעוף. כמובן גם לפי הנחיות של השירות הווטרינרי, כך גם לקדם את העניין של בעלי החיים וגם את המחסור. לחילופין, אם משאירים את התקנות האלה, אז אנחנו רוצים להדגיש שצריך לאפשר בשלב הראשון של סבב חלוקת המכסות החדשות בלולי מעוף, גם לכל מי שעומד בדרישות השוט, גם אם הוא לא... תודה לך, תודה לך.